רוצה לראות את הים עכשיו. אני מתגעגע לים, אני בן אדם. ומתגעגע לים, כבר חודש לא ראיתי את הים. מתגעגע לים. תראי לי את הים, אל תהיה קמצן כזה. אתה מתגעגע לים? כן. כשראה אותו, תגיד לו, אני רוצה ללכת לים. עכשיו אני בתעשה לך חסימות גדול. לך לאבא שלך, תגיד לו, אתה מתגעגע לים, אין לי זמן לאנשים זבל בחיים שלי. לך מפה עכשיו. ביי חביבי חנן. לא, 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 ג'יהאד, זה לא מכובד מה שאתה עושה עכשיו, באמת. לפתוח לי וידאו עכשיו, ולהראות לי את הים, וזהו, אחי. אני לא חייב, אני לא רוצה לפתח וידאו. אני מתביש. אני מתביש. אני מתביש. אני מתביש. יש לי בקבוק. אני מתביש. אני מתביש. אני מתביש. אני מתביש. אני מתביש. בוא לשתייה, בוא לשתייה. יש לי בקבוק וויסקי. אתה לא אוהבת לשתייה? אתה לא انك לא אוהבת לשתייה? شطرة. אתה לא אוהבת לשתייה? يا حنا. אתה לא אוהבת לשתייה? תראה, יא ג'יהאד, באמת, תקשיב. אני חשבתי שאתה לא יודע לדבר עברית. אז הנה, אתה מדבר עברית. אתה, באמת, אתה מדבר עברית בצורה טובה. לא ציפיתי, לא ידעתי שאתה... זאת פעם ראשונה שאתה מדבר איתי בעברית.